רון, אתה יודע מה... לא, רגע, שנייה, לא, לא, עוד פעם. רון, אתה יודע מה אחד הדברים הכי שאני... רון, אתה אוהב פוקימונים? לא סובל את היצורים הקטנים והמסריחים האלה, על מה אתה מדבר? מזל, הסרטון לא מתמקד בפוקימונים בכלל. איזה כיף לי, תודה רבה. תן לי להציג לך את הסאב-רדיט האהוב עליי. רייש סלש חר העיצוב. אז רון, אתה יודע מה זה הסאב-רדיט הזה? זה רגע עברנו על זה מה אני אינפנטיל. לא יודע, אתה נראה מהאנשים שצריך להסביר להם שלוש פעמים. אף פעם אל תקנו שטיח זול לרכב. אחי, אני לא חושב שהשטיח זה הבעיה ברכב שלך. איך זה גרם לתאונת דרכים? אוקיי, אני רואה איך זה גרם לתאונת דרכים. אבל מה קרה לרכב שלו מקדים? תפסיק לרקוד. עכשיו כל פעם שאני אלך על גשר אני אוכל סרטים. איפה המדרגות? כמה מדרגות יש? ובין כמה אני? וכל פעם שאני יורד מגשר אני שואל את עצמי, בין כמה אני? רצח חמוני, נרצחתי על ידי הבת שלי. תקשיב, בוב הבנה השתנה ממש מאז הפעם האחרונה שאני צפיתי בסדרה הזאת. וואי, אותי פשוט מעצבן זו שהיא לא חתוכה טוב. מה זה אומר שהיא לא חתוכה טוב? תפתח את התמונה בגדול, ואתה תראה שמישהו שלא יודע לעשות פוטושופ, עשה עליה פוטושופ והכניס אותה לתמונה. או, זה נכון, היא בכלל לא הולכת על המסילה. כן, אחי, וואי, ופשוט הסתכלתי על זה וזה הרס לי את היום. זה פשוט הרס לי את היום. רון, עזוב, אם היא יכולה להופף, היא אפילו לא צריכה לדאוג מהרכבת שמתקרבת אליה. מה הוא עושה? הוא מנסה להיכנס לביתה. הוא פשוט פותח את זה מבפנים, מבחוץ ומבפנים. חשבתי הוא מנסה להיכנס מהתא דואר. זה המחיר שאתה שותה מהכוס הזאת. אתה תשתה, אבל אתה תאבד את הראייה. אתה תשתה, אבל עולה הרבה זמן. אתה מחליף חוש אחד בחוש אחר. תודה, אפל. תודה. ככה עושים ילדים. תודה, אפל. וואו, תודה, אפל. כן, תינוק בן 18 עד 24. תמיד ידעתי שהם איתים שם בבריטניה, אבל לא ידעתי עד כדי כך. גודלים ממש לאט, אחרי הילד הזה בן 34. גם מה הגרף מראה שככל שאתה מתבגר ככה, אתה הופך מפחות אירופאי ליותר בריטי? עזוב, אני אוהב את זה שכשהם מחליפים גילאים, הם גם מחליפים מינים באמצע. אני לא אוהב את הציור הזה. אני דווקא כן. רון, מה היית עושה אם היית יוצא מהחדר ורואה על הקיר שלך ציור כזה? הייתי רוצה לשחק איתו כדורגל. זה מאוד ספציפי. אוי, איך, זה הסיוט הכי גרוע שלי. או הכי טוב. מה הכי טוב? למה זה נראה כאילו הוא גר על הלוגו של הוט? עזוב את זה, למה יש לו מברשת שיניים באסלה? כי זה נפל מבגר, זה כל הפואנטה של התמונה. לא ראיתי את זה! אהבתי את זה שאמרת שזה החלום הכי גדול שלך, פשוט לחרבן ואז לפתוח את המים ולתת למים לגלוש עליך. כן. אוי, אתה ראית את הבגדים של בלנסיאגה? הם הפסיקו לעשות בגדים והתחילו לעשות את הדברים האלה. אלכס, שמלת ערב! מה זה, אחי? נראית כמו הטוס שלי בקלמר. 5,300 דולר, וגם את תוכלי להיראות כמו מצולה. מה זה? זה הסיוט שלי. זה הספל הכי טוב שראיתי בחיים. זה עושה לי מגעיל. ספל עם 800 שטרונגולים. הקונסולה אהובה עליי, עם הכפתורים. איך היית קורא לקונסולה הזאת, אירון? האיכס. האיכס בוקס. רון, רון. נו, תספר לי כבר, כן, כן, הלו, תספר. בוא נקרן, אתה רוצה לעצור? איפה? לגן עדן? תעצור! אוקיי. תעצור! עוצר. לא צריך לצעוק, עוצר. רגע, אני עוצר. את האמת שזה גאוני, שלט של עצור שצורח אליך לעצור. ואתה נוסע באמצע הכביש, פתאום... היי! תעצור! זה תמיד באגרסיביות, גם אם אתה ממש כבר עוצר. נו! אני חבר זהו. זה ממש מתאים לפרצוף שלו. תתכונן, הלורד אפל מגיע. אני מיני מאוס.
אני מאור סנקס. אני מאור סנקס, תסתכלו בפניי. בית העולם 11, זה קטלני. זה קטלני. אוקיי, לא אומרים את זה על מלחמות עולם. זה בסדר, היא לא קרתה עדיין. למה עליהם מחסל אותה? איך, זה קונספט מגעיל אותי. יותר מגעיל אותי למה לשן יש שיניים. זה כמו שבבוב ספוג הם זורחים בים. אוי, לא. אני בכלל, אוקיי, תדמיין אבל עכשיו שזה לא שתי דובים וזה דוב אחד ופשוט ככה הוא נראה. זה פשוט עוד דוב שיוצא מהפלג גוף התחתון שלו? לא, לא עוד דוב, זה פשוט התחת שלו, זה עדיין איפה זה התחת שלו. אז מה זה? זה פשוט אקסטנד של הגוף שלו. מה, הוא מרבר רגליים? כן, סוג של מרבר רגליים, רק שבסוף של המרבר רגליים שם אין כלום. אין שם כלום. בבקשה כולם לעשות פן-ארט של חיה כזאת. אל תעבור 20 ילדים. תקשיב, זה הצעה די טובה, אל תביא יותר מ-20 ילדים, זה לא בטוח. איך, כאילו בפעם ה-21 אתה תחליק ותשבור את השטרונגול, מה זאת אומרת? זה לא בטוח. וואו. זה הדגל של מדינת האפילפטים? זה הדגל הלא רצוי של אירופה 2002. אחי, אם אתה סורק את זה, זה מביא לך את הלינק הכי משוגע בעולם. אם אתם סורקים את זה, אירופה שלכם. מה רב השעון הזה? אני לא מבין. זה שלו לא זוהר. אתה לא יכול לדעת איזה שעה זה. תגיד אחי, מה שעה? כן. אתה יכול להפסיק לנהום אחרי כל מה שאתה אומר? תשמע, יש לי לחץ תקועה בגרון ואתה לא מבין כמה זה קשה. אני כל הזמן הזה חושב שאתה מנסה להראות עליי איזשהו סוג של אגרסיבי, אני אלפא מי. אתה מנסה להשליט טריטוריה. תמריד את זה, הורג לי את המוח, הוא שם את המוח שלי בעיצוב חרה. או, זה צמח שלא שמים באמצע הרחוב. תתאר לך, אתה שיקור, יוצא מהבר, אתה רוצה לשבת על הספסל. עזוב שיקור, תתאר לעצמך, אתה בן אדם רגיל שרוצה לשבת על ספסל. אני חושב שמצאנו את אילון מאסק הבא. אוקיי. זה שלט ממש טוב. אתה נוהג באמצע הכביש. לא. וואו. וואו. וואו, אחי הוא כמו הציור ומקודם עם הדוב האחר. שמישהו יקנה לי אחד כזה בבקשה, אני רוצה דוב ארוך. וואי רון, אפרופו אנחנו מדברים על דברים ארוכים, אתה רוצה לראות משהו מדהים? אני לא יודע מה איתך, אבל בשבילי זה היה מספיק עיצובים גרועים להיום. אוי ואבוי אחי, הם עשו לי נורא בלב, זה לא מצחיק. יש לך כמה מילים לפני שאני סוגר פה את הבסטה? נייר טואלט, אבוקדו, גמישות. תודה רבה לכם שצפיתם, אל תשכחו להשאיר לייק וסאב, ונתראה בסרטון הבא. זר עם הדעות שלך לפעם הבאה, ו... תגיד, בסוף כל משפט תגיד ו... אחי, אתה רוצה ללכת לשחק ו... אני צריך לחשוב על זה ו... אפשר לאכול ו... שלוש, ארבע ו... ו...